שקלים, דף ה', מתחילים בעזרת השם, פרק שני, פרק מצרפין שקלים. להביא את המחצית השקל של כל יהודי בערי ישראל ובמדינות העולם, כל המחצית השקל להביא את זה לבית המקדש, זה יכול להיות מסע כבד. אם אתה לוקח את כל המחציות בתור מחצית, האם אפשר לפרוט את הכסף הקטן, להפוך אותו לכסף גדול, וככה לשאת את זה לירושלים? אומרת המשנה, כן, מצרפין, הכוונה אפשר לפרוט שקלים את המחצית השקל למטבעות דרקונות. דרקונות זה... שני שקלים של תורה. זאת אומרת, שבכל דרכון נכנס ארבע מחצית השקל. דרכון זה נקרא על שם שלוקחים את זה לדרך. אפשר לפרוט את הכסף על מטבע מזהב, שזה הדרכון למטבע מזהב, שזה במשקל יותר קל, יש לך שווי יותר גדול. וככה, יותר קל לאלה שנושאים את המטבעות לירושלים, לשאת את זה, מפני מסוי הדרך. כשם שהיו קופות, ששם היו מכניסים את הכסף, שהם נקראים שופרות, למה הם נקראים שופרות? מכיוון שרצו שיוכלו להכניס כסף לתוך הקופה ולא יוכלו להוציא מהקופה, כדי שלא יבואו גנבים ויגנבו. אז מה היו עושים? היום לוקחים קופה אפילו מלבנית או מרובעת ועושים למעלה נקב מאורך שאפשר רק להכניס בו מטבעות ואי אפשר להוציא. הם עשו רעיון אחר. הם עשו שהקופה תהיה בצורה כמו שופר. מה המאפיין של שופר? שבצד אחד הוא צר, במקום שבדרך כלל שמים בפה, ובמקום האחר הוא רחב, המקום שממנו יוצא הכל. אז כאן היו עושים את השופר, צורות כמו שופר אבל הפוך, שהצד הרחב למטה והצד הצר למעלה, וככה את השקלים מכניסים בצד הצר, ואפשר רק להכניס, אי אפשר להוציא. אז כשם שהיו שופרות, קופות, בבית המקדש, בשביל לקבל מחצית השקל, כך היו שופרות במדינה. כל ערי ישראל היו, היו קופות ששם היו יכולים להכניס את המחצית השקל. היו כל הערים שהיו יהודים מכניסים בקופות מחצית השקל והיו שולחניים שהיו ממונים, שליחים אולי, שהיו ממונים להעלות את כל הכסף לירושלים. אבל מה יהיה אם בדרך הכסף לא, זאת אומרת, בדרך הכסף נעצר, הוא לא עלה לירושלים, למה? יכול להיות שהם נגנבו, יכול להיות שנעבדו המטבעות. בני העיר ששלחו את שקליהם על ידי שליח, וכל הכסף נגנבו או שעבדו. עכשיו, מי נחשב הבעלים של מחצית השקל שהוא יכול לתבוע את הכסף מהשליחים? תלוי. הרי כשהכסף היה מגיע לבית המקדש, היו מכניסים את זה ללשכה מיוחדת, שהייתה לשכה שעליה הרבה אנשים חולמים. היה חדר שלם מלא במטבעות. בלשכה הזאת היו לוקחים שלושה ארגזים וממלאים מהכסף בתוך שלושה ארגזים, זה נקרא תרומת הלשכה, מהכסף שבארגזים היו קונים קורבנות ציבור. בראש חודש ניסן, אז היו תורמים את הלשכה. ברגע שתרמו, הגזברים שתרמו את הכסף, תרמו בשביל... וזיכו גם בשביל אלה שעדיין לא הגיעו השקלים שלהם לבית המקדש. אז אם כן, בזמן שנתרמה התרומה, כבר כל הכסף זכו בו הגזברים בבית המקדש. לכן, אם נתרמה התרומה, אז הקדש זכו בכל המחצית השקל של כולם, והם אלה שמפסידים בזה שהכסף נגנב או נאבד, כי הרי הבעלים לא צריכים לתת מחצית השקל שוב, כי בית המקדש כבר זכה במחצית השקל שלהם. לכן, מי תובע כעת את השליחים לדעת שהם לא פשעו בשמירה ולא יגבו מהם את הכסף? הגזברים. כי הם למעשה כעת הבעלים של המחצית השקל, לכן נשבעים השליחים לגזברים של ההקדש. ואם לאו, אם עדיין לא תרמו את הלשכה הזו לפני ראש חודש ניסן, אז אם כן, עדיין לא זכו במחצית השקל גזברי בית המקדש, זה עדיין שייך ל, אה, לעם ישראל שתרמו את הכסף הזה, ואם זה נגנב או נאבד, הם יצטרכו הרי לתרום שוב, אז הם אלה שתובעים את השליח שישלם להם. לכן נשבעים לבני העיר. ובני העיר... שוקלים תחתיהם. זאת אומרת, השליח נשבע שהוא לא פשע, אלא הוא שמר כמו שצריך, ולכן הוא פטור. הוא לא חייב אה, לשמור שמירה מעבר למה שהוא חייב, אז אה, הוא יהיה פטור, ובני העיר יצטרכו לתת עוד פעם מחצית השקל. אם אחרי שבני העיר נתנו פעם נוספת מחצית השקל, נמצאו המטבעות של מחצית השקל שנעבדו או שיחזרו מהגנבים. אז אם כן, יש כאן גם את המחצית השקל שתרמו בהתחלה, וגם את המחצית השקל שתרמו אחרי שנגנבו שנגנב... או נעבדו אותם המחציות, אז אלו ואלו שקלים, שניהם קדושים, גם המחצית השקל הראשון וגם השני, כי הרי את שניהם הקדישו. אבל... ואם תאמר, יאמרו בני העיר, בסדר, אז נתנו כפול, שכבר יהיה על חשבון שנה הבאה. אומרת המשנה, ואין עולים להם לשנה הבאה, כי הרי מה כל הרעיון שנותנים כל שנה מחצית השקל? כי צריך לתת. מהשקלים החדשים של השנה הזאת, אני לא יכול לתת השנה הזאת עשר פעמים מחצית השקל בשביל העשר שנים הקרובות, כל שנה צריכים לתת מחצית השקל מחדש. במשנה למדנו שאפשר לפרוט את המחצית השקל למטבעות גדולות יותר, אז מה תרוויח? שבמקום שיהיה לך מטבע של ארבע מטבעות של מחצית השקל, יש לך מטבע אחד של דרכון מזהב שהוא יותר, יותר קל. נשאלת השאלה, שואלת הגמרא, ויעשו אותן מרגליות. למה לא לפרוט את הכסף ביהלומים, במרגליות? ואז יהיה לך הרבה יותר קל, כי מרגלית שווה הרבה יותר מאשר זהב. אותו משקל של מרגלית שווה הרבה יותר מאשר אותו משקל בזהב. מתרצת הגמרא, הערך של זהב הוא יותר יציב. לא כל כך נרשמים בו תנודות. הוא דבר יציב, השווי שלו. לעומת זאת, המרגליות יכולים להיות פעם יקרות מאוד פעם, זולות מאוד. אז חוששים שמא תזיל המרגליות ונמצא ההקדש מפסיד. כי כשפרטנו את הכסף על המרגליות זה היה שווה נאמר 100, 100 שקלים, ועכשיו המחיר ירד זה נהיה שווה רק 90 שקלים המחיר של המרגליות, אז אם כן ההפס... ההקדש הפסיד. לעומת זאת זהב נשאר בדרך כלל יציב, אז ההקדש לא יפסיד. כאהי הנינן תמן כמו דוגמה לזה למדנו משנה במסכת בכורות. וכולם אלה שבאים לקיים מצוות פדיון הבן. יש לנולד לאדם בן בכור, בכור לאימו, אז הוא צריך לפדות את הבן הזה. יש בבן הזה קדושה, ואיך פודים את הקדושה מהבן הבכור? על ידי שנותנים חמישה סלעים לכהן, פדיון הבן. עכשיו, אם האבא רוצה לפדות את הבן לא בחמישה סלעים, אלא רוצה לפדות את הבן בשווה כסף. אז כן, כולם נפדים, אפשר לבדות פדיון הבן גם בכסף וגם בשווה כסף. רב <אנה> כהנא <אנה> מספר את הגמרא באחד המקומות, שפעם הוא קיבל בגד של רבנים בתור, uh, בשביל פדיון הבן, שקל סודרה לפדיון הבן, לא חייב להיות דווקא חמישה סלעים, אבל כל זה בפדיון הבן או בדברים דומים לזה, אבל <אנור> חוץ משקלים, מחצית השקל אתה לא יכול לפדות אותו על שווה כסף. למה? אמר רבי שמואל בר רבי יצחק, שמא יזילו הכלים. אולי בסוף הכלים שעלה, שבהם אתה נותן מחצית השקל, או שאתה פורט בהם את המחצית השקל, יהיו שווים פחות, ונמצא ההקדש מפסיד. אז אוף אחא אח נעמי, אותו דבר גם כאן, שבאים לפרוט את המחצית השקל, אתה לא יכול לפרוט את זה במרגליות. למה? שמא תזיל המרגליות, ירד הערך שלהם, ונמצא ההקדש מפסיד. לכן אנחנו פודים את זה על זהב שהערך שלו יותר יציב. במשנה למדנו שכמו שהיו קופות בבית המקדש לגבות את המחצית השקל, היו קופות מפוזרות גם בכל הערים שהיו גרים שם היהודים. כל הדבר הזה שלמדנו במתניתא זה דווקא בתקלין חדתין, דווקא במחצית השקל של שקלים חדשים. מה זה נקרא שקלים חדשים? בבית המקדש היה גם קופה למחצית השקל אלה שנותנים השנה הזאת מחצית השקל כדת וכדין, וגם לאלה ששנה שעברה לא נתנו מחצית השקל, או לפני שנתיים לא נתנו מחצית השקל, הם היו יכולים גם לתרום ולהשלים את מה שהם לא נתנו. וזה היה, את זה היינו נותנים בקופה אחרת, שנקראת תקלין עתיקין. שקלים ישנים. אז אם כן, את הקופות האלה היה רק בבית המקדש. אדם שלא נתן שנה שעברה, או בשנים הקודמות מחצית השקל, לא היו מביאים לו קופה. לתת, להשלים השנה הזאת, את שנים קודמות, בערים אחר, אחרות בארץ. אלא, רק בבית המקדש היה. אבל בתקלין עתיקין לא בדה. זה לא היה את הפיזור של הקופות בכל הערים. ותעני כן, באמת כך למדנו בברייתא. עתיקין יש רק במקדש. קופה למחצית השקל של שנים קודמות אפשר לתרום רק בבית המקדש. ואין עתיקין. במדינה, בשאר המדינות, בשאר הערים, אין קופות של שקלים עתיקים. רק שקלים חדשים היו מפזרים בכל הערים. בשנה למדנו שאחרי שכולם נתנו מחצית השקל, אבל uh, הם גרים בעיר רחוקה מירושלים, צריכים להעלות את הכסף לירושלים, אז שלחו שליח שהוא יעלה את הכסף לירושלים. אז אם הכסף נגנב או נאבד בדרך, אז השומרים נשבעים שהם לא אשמים בזה שזה נגנב או נאבד, ואז הם יהיו פטורים. אומרת הגמרא, רגע, יש הרי הבדל בין סוגים של שומרים. מה ההבדל? אם השומר הזה עושה לנו טובה, עושה מצווה, אדם טוב שמתנדב לקחת את הכסף לירושלים, זה נקרא שומר חינם. הוא מוכן לעשות את זה בחינם. אתה לא יכול לדרוש ממנו שמירה מדי ברמה גבוהה. אתה יכול להגיד לו, אתה לא לפשוע, לא להיות פושע, לזלזל בשמירה. אבל אם גנבו ממנו את הכסף, או שזה נאבד לו, לא בפשיעה, אז הוא נשבע שהוא לא פשע והוא יהיה פטור. במשנה שלנו כתוב שאם נגנבו או נאבדו, פטור. לכן חייב להיות שמתניתין ושומר חינם. אבל אם הוא היה שומר שכר, אם הוא גובה תשלום תמורת זה שהוא מעלה לנו ושומר לנו את הכסף עד שזה מגיע לירושלים, אז הוא הרי חייב לשמור שמירה ברמה יותר גבוהה, כי הרי הוא מקבל על זה תשלום. והוא חייב לשלם גם אם הכסף נגנב או נאבד, הוא היה צריך לטרוח יותר שהכסף לא יגנב ולא יאבד. לכן, לא בדע, השליח צריך לשלם את כל הכסף שנגנב או נאבד, זה לא יעזור לו שהוא יישבע ויהיה פטור. אמר רבי אבא, לא חייב להיות שהמשנה שלנו לא נאמרה בשומר שכר. אפילו תימר שהמשנה שלנו מדברת בשומר שכר. מה אתה חושב, שנגנבו הכוונה כי הוא לא מספיק שמר על הכסף? לא. מדובר פה שהוא שמר מאוד חזק על הכסף. רק הגיע כאן אדם שאמר לו, או שאתה נותן לי את הכסף, או שהוא לוקח ממנו את החיים. בליסטים מזוין בכלי נשק. וגם שומר שכר לא אמור לתת את החיים שלו תמורת השמירה. ואת שומר שכר אמנם חייב בגניבה ואבדה, כשהגנב הוא גנב רגיל, שאם אתה תילחם נגדו תנצח אותו, ואם זה נאבד היית יכול לשמור יותר שזה לא יאבד. אבל אם הסיבה שזה נגנב, זה אונס לכל דבר, הוא לא היה לו שום דרך לשמור. או שהאבדה גם כן. עבדו כמי שטבעה ספינתו בים, זאת אומרת שהוא נאנס אותו שומר בזה שזה נאבד לו. הוא לא היה יכול לעשות שום פעולת השתדלות כדי שהכסף לא יגנב או יאבד, אז... במקרה כזה אפילו שומר שכר יהיה פטור, ישבה שהוא היה אנוס הוא יהיה פטור. אמר רבי יוסטי בן רבי סימון, כאן כתוב שברגע שהשליח שלקח את הכסף לירושלים, נגנב הכסף או נאבד, השאלה היא מי עכשיו ה... בעל דין מהתובע פה של השליח הזה, שהשליח צריך עכשיו לשכנע אותו שהוא לא פשע בשמירה. אז אמרנו שזה תלוי. אם עדיין לא תרמו את תרומת הלשכה בבית המקדש, אם כן עדיין לא זכו הגזברים באותו כסף, אלא זה עדיין שייך לבעלי מחצית השקל, לבעלים, למשלחים, אז קודם כל, הם הרי צריכים לשלם פעם נוספת מחצית השקל, לכן השליח צריך להישבע להם. אבל, אם כבר תרמו תרומת הלשכה, אז הגזברים זכו בכל המחצית השקל שנמצאים בדרכים, ואם כן, כשזה נגנב או נאבד לשליח, אין עסק לבעל המחצית השקל, כי הם כבר מבחינתם יצאו ידי חובה. הם לא צריכים לתת עוד פעם מחצית השקל, אלא מי יש לו עסק עם אותם, עם אותם שליחים לגזברי ההקדש. אז זה הוא אומר, את יא כמאן דאמר, המשנה שלנו היא כמו הדעה שסוברת, תורמין אותם גז... גזברי ההקדש לא רק על הגבוי, לא רק על הכסף שכבר נקבע וכבר נמצא בבית המקדש, אלא גם על העתיד להיגבות. גם על השקלים שנגבו ועדיין לא הגיעו לבית המקדש, וגם על השקלים שעוד מעט הולכים לגבות אותם, אפילו עוד לא גבו אותם, כבר הגזברים של ההקדש זכו בזה. ולכן, ברגע שכבר היה תרומת הלשכה, ואז הגזברים הרי זוכים בכסף, מאז והלאה, אלה שכבר תרמו, אלה שכבר תרמו, לא צריכים לתרום שוב. ואם כן, מי מפסיד מזה שהכסף נגנב או נאבד בדרך? הגזברים, כי הם לא יקבלו את הכסף הזה. לכן, השליחים נשבעים לאותם הגזברים. ברם, אבל, כמנדא אמר, אין תורמין, לא על הגבוי ולא על העתיד להיגבות. כמו הדש סוברת שמה שתורמים תרומת הלשכה זה רק על הכסף שכבר הגיע לבית המקדש, אבל כל הכספים שנמצאים בדרכים או שעדיין לא תרמו אותם, עליהם לא תרמו תרומת הלשכה. אז אם כן הגזברים לא זכו בכסף, אז למי שייך הכסף שבדרכים לבעלים, אז אם כן הם הפסידו, שהם יצטרכו לתת מחצית השקל פעם נוספת, לא בדע, המשנה לא תתפרש בצורה כזאת שהגזבר, שהשומרים נשבע, נשבעים לגזברים של ההקדש, לא, הם יצטרכו להישבע לאלה ששלחו אותם, כי הם אלה שמפסידים, כי הם יצטרכו לתת פעם נוספת. רגע. אם כבר הגזברים עשו תרומת הלשכה ואחר כך הכסף נגנב או נאבד מהשליחים שמביאים את הכסף לירושלים אז אמרנו שהגזברים תובעים לדין תורה את השליחים אומרים לו אתם הפסדתם לנו כסף כי אנחנו כבר זכינו בכסף הזה בתרומת הלשכה אבל השליחים טוענים, אנחנו באמת השגחנו, לא יכלנו לשמור יותר טוב ממה ששמרנו, אנחנו לא אשמים. אומרים להם, בואו תישבעו לנו בבית דין ששמרתם כמו שצריך. רגע, מה זה תישבעו בבית דין? אל תישבעו בבית דין. מה, זה כאילו, הרי יש בפרשת משפטים בספר שמות, יש נושא שלם של פרשת דיני שומרים. שומר חינם, שומר שכר, כמו שדיברנו. אבל כל זה נאמר, לכאורה, רק בין אנשים רגילים. אבל בהקדש? כל דיני פרשת שומרים לא נאמרה בהקדש. ופה אתה רואה שהשומרים צריכים להישבע לגזברים. אמר רבי אלעזר, חייב להיות שהמשנה שלנו, שאומרת שצריך להישבע לגזברים, זה כמו דעתו דרבי שמעון היא. דרבי שמעון אומר, קודשים כאלה. שאומנם הם קודשים, הם לא שייכים לבן אדם פרטי, אז היה אמור להיות שאין בהם דיני שומרים. אין שבועה ואין את כל הדינים של שומרים. אבל שהוא חייב באחריותם שהבעלים, אם לא מקריבים לו את הקורבן הזה, הוא יצטרך להביא קורבן אחר. למשל, אם זה קורבן חטאת. הוא חילל שבת בשוגג. לא מעניין אותו הסיפורים שלך, גנבו, לא גנבו, נאבד, טבע ספינתו בים. כל הסיפורים האלה טובים בשביל לכתוב ספר, לעניין את הילדים. אבל אני צריך עכשיו קורבן חטאת, תרחם עליי. אם לא יקריבו לי קורבן חטאת, עדיין רובץ עליי חטא, מלוכלך. אני צריך להיפרד מזה. תעשה לי טובה. זה לא מעניין אותו הסיפורים, כן הקדש, לא הקדש. יש לי פה בעיה, אני צריך להוציא עכשיו עוד 500 דולר לקנות בהמה אחרת. אומר רבי שמעון, כאלה קודשים, כנכסיו הן. זה דבר הגורם לממון. אם עכשיו אני לא מוצא את הבהמה שהקדשתי לחטאת, אני אצטרך עכשיו להוציא עוד 500 דולר לקנות בהמה אחרת. אז זה נחשב כמו הממון שלי. אז כבר לא מדברים פה על הקדש. פה זה כבר דינים של בן אדם לחברו, אז צריך להישבע. אותו דבר גם כאן, מכיוון... שבמקרה הזה של מחצית השקל, אלה שישקלו את המחצית השקל, אם הם לא יצאו ידי חובה, יצטרכו לתת עוד פעם מחצית השקל, לכן צריך להישבע להם שלא פשעו בשמירה, כי אחרת הם יצטרכו לשלם מחצית השקל פעם נוספת. אז אם כן, זה לא הולך לפי דעת חכמים, אלא רק לפי דעתו של רבי שמעון. כי לפי דעת חכמים, לכאורה, פטורים השלוחים מלהישבע. כי זה עניינים של הקדש, בהקדש אין דיני שבועה, שבועת שומרים. אמר רבי יוחנן, האמת, המשנה שלנו דברי הכל היא. זה שהשליחים נשבעים, זה גם לפי דעת חכמים. למרות שזה הקדש, ובדרך כלל לא נשבעים על עניינים של הקדש, אבל פה זה שבועה שחכמים תיקנו שבועה מיוחדת. לא קשור למה שהתורה אומרת שבועת השומרים, שבדרך כלל נשבעים במקרים הרגילים, אלא משום שבועת תקנה. חכמים רצו שהשליחים שמעלים את הכסף לבית המקדש ישגיחו חזק על הכסף אז הם תיקנו שלמרות שפה מדברים על קודשים שבדרך כלל לא צריך להישבע שבועת השומרים כאן תיקנו את הגנה החדשה שהשומרים כן יצטרכו להישבע השליחים כן יצטרכו להישבע אומרת הגמרא על דעתי דרבי יוחנן לפי ההסבר שעכשיו אמרנו שכל השבועת שומרים כאן זה תקנה מיוחדת של רבנן וזה לא קשור לשבועת השומרים הרגילה. ניחא מובן גם תחילת המשנה וגם סוף המשנה. גם מה שכתוב שאם התרומה כבר נתרמה, והכוהנים זכו בכסף, גם אז השליחים נשבעים לגזברים. וגם מה שכתוב אחר כך, ואם לאו, אם עדיין לא נתרמה התרומה בבית המקדש, אז המחצית השקל עדיין שייכת לבעלים, גם אז נשבעים לבני העיר, ובני העיר שוקלים אחרים תחתיהם, זה שניהם מובן, כי זה שבועה שלא קשורה לסתם שומרים, אלא זה תקנה מיוחדת, משום שבועה תקנה, כמו שאמר רבי יוחנן. אז התקנה הייתה שצריכים השומרים להישבע גם במקרה שנתרמה התרומה. ואז זה שייך לגזברים של ההקדש, וגם במקרה שעדיין לא נתרמה התרומה, שהיה זה שייך לאלה ששקלו את הכסף. אלא לדעתו של רבי אלעזר, שהוא אומר שהסיבה למה באמת השליחים צריכים להישבע, הרי לא נשבעים על הקדש. מה התשובה? מכיוון שבני העיר, אם לא ימצאו את הכסף שלהם, יצטרכו לתת עוד פעם מחצית השקל. אז אמרנו שזה נקרא קודשים שהוא חייב באחריותם? זה כמו אדם שהקדיש קורבן חטאת, שאותו לא מעניין. כן פשע, לא פשע, בן אדם שלקח בשבילו את הקורבן חטאת להקריא בבית המקדש. הוא צריך עכשיו לשתת את הקורבן חטאת הזה. אתה לא יכול להגיד לו, תשמע, זה קודשים, לא, לא נשבעים על קודשים. זה שהפסדתי לך ונאבד לך קורבן חטאת ששלחת איתי, זה קודשים, אתה לא יכול לתבוע אותי שאני שווה בשבילך. אז אני יכול לטעון, מה פור יש שאתה, אני לא יכול להשב, להשביע אותך. אם אני לא מוצא את הקורבן חטאת, אני צריך עכשיו להוציא עוד 500 דולר על קורבן חטאת חדש. דבר הגורם לממון כממון, אותו דבר גם כאן, מחצית השקל. אותי לא מעניין שמחצית השקל של ההקדש. כי אם אתה לא מוצא את הכסף, אני צריך לשקול מחצית השקל חדש. אז יש לי עסק, לבעל השקלים, לבני העיר יש עסק עם השליחים. בלי קשר להקדש, כי הבעלי, בני העיר יצטרכו לשלם כסף חדש. אז כל זה טוב, נשבעים לבני העיר. עדיי דרבי שמעון. למה במקרה שאם לא ימצאו את הכסף, בני העיר יצטרכו לשקול פעם נוספת, כי מדובר פה לפני תרומת הלשכה, אז מובן, למה צריך לשבע לבני העיר? אלא אם כבר נתרמה הלשכה, ואז רק נשבעים לגזברים. נשאלת השאלה, גזברים, מה את, אביד אתי הוא? הרי הגזברים לא יצטרכו לשלם את הכסף הזה. הם לא אשמים שום דבר לזה שהשומרים לא ישמרו על הכסף, נגנב או נאבד להם. אז למה הם משביעים את השומר? אז זו שאלה. לפי דעתו של התקלין חדתין שאנחנו בדרך כלל מסבירים כשיטתו, השאלה נשארה, אין על זה תשובה. אבל האמת שיש בגמרא גרסה נוספת שגורסת תשובה על השאלה הזאת, ואנחנו נקרא את זה ונסביר איך שמפרש בספר, במפרש קורבן העדה. הוא, מפר... הוא מסביר את ההמשך של הגמרא, שהסיבה למה גם במקרה שכבר היה תרומת הלשכה, בכל זאת השומרים צריכים להישבע, זה לא בשביל הגזברים, כי באמת לגזברים אין עניין פה להשביע את השומרים. כי הם בכל מקרה לא יצטרכו לשלם פה כסף, אלא זה בשביל בני העיר. בני העיר? מה אכפת להם? הם הרי פטורים. הם לא צריכים לתת עוד פעם מחצית השקל, כי כבר נתרמה התרומה בשבילם, כשהכסף שלהם היה בדרך. התשובה היא, מדובר פה, שאותם שליחים חוזרים לבני העיר ואומרים להם, אנחנו לא עובדים בחינם. ביקשתם מאיתנו שירות שליחויות, שנעלה לכם את הכסף לירושלים. זה שכשהיינו ממש קרוב לירושלים, התנפלו עלינו כנופיה של גנבים ובזזו מאיתנו את כל ה... הסכום האדיר של הכסף הזה, זה לא אשמתנו. אנחנו מוכנים להישבע לכם שאנחנו לא אשמים בזה. תיתנו לנו את הכסף, אנחנו חיים על הכסף הזה. אז אומרים להם, בסדר. נשבעים לבני העיר, למרות שבני העיר בכל מקרה פטורים. כי הם רוצים לתבוע תשלום, לא קשור למחצית השקל. אנחנו עשינו לכם שירות, תשלמו לנו על השירות הזה. זה צריך אבל להיות במעמד הגזברים, כי בפועל מי שהפסיד זה בית המקדש, אז לכן הם צריכים להיות נוכחים. כי היכי דלא הולך שדין הוא, כדי שבני העיר לא יחשדו בהם שהם פשעו בשמירה, והם ישלמו להם את מה שמגיע להם על זה שהם עשו בשבילהם את השליחויות. אינמי. שלא יחשדו בהם שהם גנבו את הכסף, אינא מידלו לא נשאבו לאו פושעים, שלא יחזיקו את השליחים כפושעים שלא שמרו מספיק. אז אם כן, משביעים אותם בשביל לדעת האם מגיע להם תשלום, או שהם פשוט רוצים להרוויח כפול, גם, לכ... גם הם גנבו את הכסף וגם הם אומרים שגנבו את זה מהם, או שהם לא מספיק שמרו על הכסף ולכן זה נגנב. טוב, לפי דעתו של רבי יוחנן, אנחנו הרי אומרים שהסיבה למה משביעים את השליח זה לא בגלל השבועות הרגילות מדיני שומרים אלא תקנה מיוחדת שחכמים תיקנו שהשליחים יישבעו כדי שאם הם יודעים שהם יצטרכו להישבע אם הכסף הזה לא יגיע ליעדו לבית המקדש אז הם ישמרו יותר חזק על הכסף אז אם כן היית אומר אבל אם בני העיר החליט, אומרים, אנחנו לא רוצים שהשליחים האלה יישבעו, אנחנו מוכנים לתת מחצית השקל עוד פעם. האם גם אז השלוחים יצטרכו להישבע? אומרת הגמרא, אף על פי שקיבלו בני העיר לשלם, בכל זאת, אפילו שבני העיר אמרו, אנחנו נותנים עוד פעם מחצית השקל, בכל זאת השליחים יצטרכו להישבע שהם לא פשעו. למה? יש פה תקנה. אין ההקדש יוצא בלא שבוע. יש פה תקנה שאתה חייב... להישבע, השליחים חייבים להישבע, גם אם בני העיר אומרים שמוכנים לשלם בכל מקרה. מה יהיה הדין? לא שנאבד סכום אדיר של כל המחצית השקל של בני העיר. אלא בן אדם פרטי. הפריש מחצית השקל, הפריש שקלו, ולבן אדם הזה זה עבד. רבי יוחנן אמר, הוא יצטרך לתרום פעם נוספת. חייב באחריותו עד שימסרנו לגזבר של ההקדש. לעומת זאת, רבי שמעון בן לקיש אומר, מה פתאום, הקדש ברשות הגבוה, בכל מקום שהוא. זאת אומרת, טוען רבי שמעון בן לקיש, כשאתה הלכת והקדשת מחצית השקל בבית, אותו מחצית השקל נחשב עכשיו כאילו הוא כבר נמצא בתוך הלשכה בבית המקדש. כי הרי הקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו, מה זה משנה לו אם הכסף נמצא כאן או שהכסף נמצא שם? הכסף נמצא אצל הקדוש ברוך הוא, אתה הקדשת את זה. לכן אתה הצעת ידי חובה, כך אומר רבי שמעון בן לקיש. שואלת הגמרא, רגע, ברגע שאני נתתי מחצית השקל, ההקדש זכה בזה? ולכן גם אם זה נאבד, אני לא צריך לתת עוד פעם? יש לי קושייה ממשנה, מהמשנה שלנו. מתנית פליגה על רבי שמעון בן לקיש, דתני, כי במשנה למדנו שאם a... כסף נאבד כשזה היה אצל השליחים בדרך מהעיר לירושלים ועדיין לא תרמו תרומת הלשכה אז אם כן יוצא שמי שהפסידו אלה בני העיר אז הגזברים נשבעים לבני העיר שהם לא פשעו ולא גנבו את הכסף הזה ובני העיר שוקלים פעם נוספת מחצית השקל תחתיהם במקום הכסף שנאבד או נגנב. מה אתה רואה? שלא אומרים שברגע שהקדשתי את המחצית השקל זה כבר נמצא ברשות הקדוש ברוך הוא ואני כבר פטור גם אם זה נאבד לי. אלא עד שלא תרמו תרומת הלשכה, עדיין לא נחשב שמחצית השקל נמצא ביד הגזברים, אז קשה לרבי שמעון בן לקיש. מתרצת הגמרא, באמת, כן יצאו ידי חובה. בזה שנתנו מחצית השקל, כמו שאמר רבי שמעון מלקיש. אז אתה שואל, רגע, אז אם כן, למה צריכים לתת פעם נוספת? התשובה היא, כמו שאחרי, אחרי שכבר כן נתנו תרומה, אחרי שהכוהנים, הגזברים בבית המקדש, כבר תרמו תרומת הלשכה, אם אחר כך נאבד הכסף, או נגנב, אתה אומר שבני העיר פטורים. מלתת עוד פעם מחצית השקל, כי כבר זכו בהם, בכסף הזה, הגזברים. בכל זאת, מה אמרנו? שה... שהשליחים צריכים להישבע שהם לא גנבו ולא פשעו. למה? מכיוון שזו תקנה שתקנו חכמים כדי שהשלוחים ישמרו חזק. אז אותו דבר גם פה, גם כשהכסף נאבד לפני שהספיקו להרים תרומת הלשכה, אז אתה אומר שזה שייך עדיין... הכסף לבני העיר, והם סובלים והם מפסידים מזה שהכסף הזה נגנב או נאבד, זה לא בגלל שזה, שהם לא יצאו ידי חובה כשהם נותנו מחצית השקל פעם נוספת, אלא עוד היא משום תקנה. זה שאנחנו אומרים שבני העיר צריכים לתת פעם נוספת מחצית השקל, זה לא בגלל שהם לא יצאו ידי חובה כשהם תרמו פעם קודמת. באמת, הם יצאו ידי חובה, כי ברגע שהבן אדם נותן מחצית השקל, זה כבר נמצא ברשותו של הקדוש ברוך הוא. רק תקנו חכמים שייתנו פעם נוספת מחצית השקל במקרה כזה למדנו במשנה שאם מחצית השקל נגנב או נאבד, כל הכסף של כל בני העיר נגנבו או נאבדו, לפני שהספיקו בבית המקדש לעשות תרומת הלשכה, לפני אראש חודש ניסן, אז צריכים בני העיר לתת מחצית השקל פעם נוספת. ומה יהיה אם אחרי שבני העיר נתנו מחצית השקל פעם נוספת, מצאו את כל הכסף? שנגנה, שנאבד, או שהגנבים החזירו את הכסף שהם גנבו. אז עכשיו יש לנו גם את המחצית השקל שהייתה בהתחלה, שנגנבה או נאבדה, וגם את המחצית השקל שנשקלו פעם לא נוספת. אז במשנה למדנו, אלו ואלו שקלים. זאת אומרת, הכל נשאר מחצית השקל, כי הרי הקדישו את הכסף הזה, אז הוא נשאר מוקדש. מביאה הגמרא ברייט עתני, הראשונים, תכף נראה מה זה ראשונים, המטבעות הראשונים, הם, זה המחצית השקל, נופלים לתיקלין חדתין. והשניים, השקלים השניים, נופלים לתיקלין עתיקין. לקופה של שקלים עתיקים שבפרק ד' הגמרא מביאה מה היו עושים, המשניות והגמרא מביא, מביאים מה היו עושים עם הקופה הזאת. נשאלת השאלה מה זה נקרא השקלים הראשונים ומה זה נקרא השקלים השניים. מביאה הגמרא שיש בזה שתי דעות, אלו הן הראשונים ואלו הן השניים. רבי פנחס, בי רבי חייא. וכן, רבי אבא, מרי, יש ביניהם ויכוח, מה הכוונה השקלים הראשונים ומה הכוונה השקלים האחרונים. השניים, חד אמר, לפי דעה אחת, מה הכוונה ראשונים? מה ששלחו פעם ראשונה, כמו שכל אחד מבין לכאורה. אלו ששלחו, בני העיר התחילה, והשניים זה מה שהם תרמו אחרי שנגנבו או נעבדו השקלים. ואחר אמר, חרנה אמר, הראשונים זה אלה שהגיעו לבית המקדש ראשונים, שאלה השקלים השניים, כי הראשונים נעבדו. אלו שהגיעו לידי גזברים תחילה. זה הכוונה הראשונים. והשניים זה אלה שתרמו ראשונים בעצם, אבל הם הגיעו בסוף. אחרי שהם נמצאו, או הגנבים החזירו, רק אז זה הגיע לגזבר. טוב, עד כאן דיברנו על המשנה הראשונה בפרק השני. עכשיו אנחנו עוברים למשנה השנייה, מה שנקרא בירושלמי, הלכה בית מתניתן. אחד בא לחבר שלו, אומר לו, תעשה לי טובה. תביא, אני נותן לך עכשיו מחצית השקל, תיתן את זה, בשבילי. הנותן שיקלו לחברו. עכשיו, מדובר פה שהנותן לא הקדיש שה... לא את זה בתור מחצית השקל, אלא הוא סומך על החבר שלו שהחבר יקדיש. לשקול על ידו. בסוף, החבר, במקום לבצע את השליחות, אפשר לומר אולי, גנב את המטבע הזה, והשקלו על ידי עצמו. הוא שקל את הכסף הזה בשביל עצמו. אז תלוי למי שייך המחצית השקל. אם זה היה לפני תרומת הלשכה, המחצית השקל עדיין ש... הייתה, ש... זה הייתה, זה עדיין היה מטבע חולין, ששייך למשלח. והשליח בטעות תשתמש בזה, אז יש לו עסק עם החבר. הוא יצטרך להחזיר לחבר את המחצית השקל שהוא לקח ממנו בטעות. והחבר ייתן עוד פעם מחצית השקל. לכן הוא לא מעל בהקדש. אבל אם החבר תרם, הש... השליח תרם את המחצית השקל בטעות, אחרי שכבר נתרמה התרומה, ואם כן יוצא שהחצי שקל הזה כבר היה... ברשות הגזברים. זה כבר לא היה של המשלח. אז כשהשליח הלך ותרם את זה, בטעות, הוא בעצם גנב מהקדש, כי זה כבר היה, הקדש כבר זכו בזה. והמשלח כבר מבחינתו יצא ידי חובה. כי בזמן תרומת הלשכה, כל המחצית השקל שנמצאים בדרכים כבר זכו בה מהקדש. וזה שבא עכשיו... השליח ותרם את זה בשביל עצמו, הוא בעצם גונב מההקדש. החבר אין לו שום עסק, החבר הזה כבר יצא ידי חובת מחצית השקל. אז אם כן, השליח מעל כי הוא גנב מההקדש. עכשיו, עוד דין של אדם שלוקח ותורם מחצית השקל שהיא לא שלו. במקרה הקודם הוא לקח מחצית השקל שחבר שלו נתן בשבילו. פה הוא מדבר על מחצית השקל שהוא לקח מההקדש. השוקל שקלו מן ההקדש, אדם שהיה לו בבית קופה של כסף שהוא הקדיש לבית המקדש. בשביל ההוצאות שיש שם תרומה לבית המקדש, בדק הבית, ומהכסף הזה הוא לקח מחצית השקל. עכשיו, בעצם הוא מועל מההקדש, כי, כי הרי הכסף הזה מיועד בשביל ההחזקה השוטפת של בית המקדש, ובמקום זה הוא הולך ותורם את זה בשביל הקורבנות, בשביל מחצית השקל. אז כאן אם היו שני שלבים, גם כבר נתרמה התרומה, וגם קרבה הבהמה, רק אז מעל. זאת אומרת, שכשבן אדם לקח מחצית השקל, אם כבר באותו זמן היה כבר תרומת הלשכה, יוצא שההקדש כבר זכו במחצית השקל. אז אם כן, וזה דבר אחד. דבר שני, נטרו תרומת הלשכה, וכבר לקחו מתרומת הלשכה כסף וקנו קורבן, והקריבו את הקורבן הזה. רק אז מעל זה שלקח את הכסף הזה למחצית השקל. למה? במסכת מעילה, דף י"ט עמוד א', מובאת דעה, שאדם שקונה קורבן מכסף של הקדש, שזה בעצם מה שהבן אדם פה עשה, מה זאת אומרת לקחת את מחצית השקל מכסף של הקדש? מה זה מחצית השקל? מה זה מיועד? לק... לקניית קורבנות. אתה לקחת, במקום להשתמש עם ההקדש לבדק הבית, הלכת ושילמת עם זה קורבנות, וכבר הקריבו קורבנות. הדין הוא שהמעילה היא רק מתי שזורקים את הדם של הקורבן על המזבח. לכן לא יהיה מעילה כשאדם לקח מחצית השקל מהקדש עד שיקריבו קורבן מהכסף של, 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 של מחצית השקל הזה. עכשיו, נשאלת השאלה, למה במקרה הקודם למה אנחנו אומרים במקרים הקודמים שכשאדם אה, שלחו אותו שיביא מחצית השקל, ש... זאת אומרת ככה, אדם של... שחברו שלח אותו תעשה לי טובה, תביא בשבילי מחצית השקל. וההוא במקום להביא בשביל המשלח, לקח את המחצית השקל לעצמו ותרם את זה לעצמו. ששם אמרנו שאם כבר הייתה תרומת הלשכה ואז הוא נתן את המחצית השקל הזה, מיד הוא מעל המש... השליח. ופה אנחנו אומרים שהוא לא מועל מיד, אלא רק מדי שמקריבים את הקורבן. מה שונה המקרה הקודם מהמקרה הזה? למה? לא, הרי יש פה שני מקרים של אדם ששוקל מחצית השקל שהיא לא שלו. במקרה הראשון, הוא שקל מחצית השקל שחברו הביא לו. ואז אמרנו שכשחברו הביא את מחצית השקל, אז זה של חברו. אבל אם בינתיים היה תרומת הלשכה. ואז אם כן המחצית השקל הזה כבר לא של חברו, כי החברו כבר יצא ידי חובה, זה כבר נהיה שייך להקדש, לכסף של, ה... של בית המקדש, ואז אותו, משל... אותו שליח לקח את הכסף הזה בשביל לשקול לעצמו, אז בעצם הוא גנב גם מההקדש במקרה כזה, כי כבר נתרמה התרומה, אז המחצית השקל שהוא קיבל מחברו כבר שייך בעצם להקדש, והוא במקום לתת את זה בשביל חברו לקח את זה לעצמו, אז הוא גנב מההקדש, אנחנו אומרים שהוא מעל אפילו אם עדיין לא יקריבו קורבן מהכסף הזה. לעומת זאת, כאן... במקרה השני, הוא גם כן גנב מהקדש. הוא לקח כסף מקופה של הקדש, לקח את זה בתור מחצית השקל. כאן הוא לא מועל עד מתי שהקריבו קורבן מהכסף הזה של המחצית השקל שיש בבית המקדש. למה? למה צריך לחכות להקרבת קורבן? מסביר הגרא, הגאון מווילנה, שיש הבדל גדול במעילה. אם אדם מועל על ידי שהוא גונב מהקדש מחצית השקל של אחד ולוקח את זה לעצמו, אז בעצם, מה זה משנה אם זה מחצית השקל של ראובן או מחצית השקל של שמעון? הוא לא שינה את הייעוד של המחצית השקל הזה, אלא הוא רק נהנה מזה. ואם כן, במה הוא מעל? בעצם זה שהוא לקח לעצמו מחצית השקל של מישהו אחר. אז הוא נהנה מזה שהוא עכשיו יוצא ידי חובת מחצית השקל. אז אם כן, הוא נחשב מועל, בעצם זה שהוא לקח את זה לעצמו. אבל, אם... בן אדם לוקח מחצית השקל מבדק הבית, והוא לוקח את זה למחצית השקל. אם הוא לוקח מטבע מבדק הבית ונותן את זה למחצית השקל, כל הזמן שזה היה לבדק הבית, זה היה מיועד להחזקת בית המקדש. כשאתה לוקח את זה למחצית השקל, מה עושים עם מחצית השקל? קורבנות ציבור, אז אתה משנה את הייעוד. אז עד שהייעוד לא משתנה בפועל, שממחצית השקל הזה שאתה תרמת לבית המקדש, בקופ... מהקופה של בית המקדש, כבר קנו מזה קורבנות מהחציות השקל שהיו שם. רק אז, כשהקריבו את הקורבן, רק אז השתנה הייעוד בפועל. כי זה שאתה לקחת את זה, ובמקום שזה יהיה בהקדש, לקחת את זה למחצית השקל, בינתיים לא נהיה פה שום מעילה. השינוי של המעילה קורה מתי שאתה הפכת את זה מהחזקה של בית המקדש להקרבות קורבנות. רק מתי שמקריבים את הקורבן, אז משתנה הייעוד של זה. כי יש כלל, דבר שיש פה פגם, כמו קורבן שאתה מקריב אותו, לא מעל עד שיפגום. אין מעילה עד שבפועל יקריבו את הקורבן הזה. ו... אבל לעומת זאת, כשמחצית השקל הייתה של אדם אחד והוא לקח את זה לעצמו, זה דבר שאין בו פגם, כי בעצם מה של זה משנה אם זה מחצית השקל של ההוא או שזה שלך? אז עצם זה שהוא... שהוא נהנה מזה, כיוון שנהנה מעל. עצם זה שהוא לקח את המחצית השקל במקום שזה יהיה של חברו, לקח את זה לעצמו, זה לבד הוא כבר חייב משום מעילה. ככה מסביר הגר"א. עוד אומרת המשנה, אדם, מקרה שלישי. שהוא לוקח מחצית השקל, לא שלו. מקרה הראשון של חברו, מקרה שני של ההקדש. מקרה שלישי, הוא לוקח ממעשר שני. <פס> מה זה מעשר <מאסר> שני? אדם <פס> שיש לו שדה, וצמח לו לא יבול, הוא צריך להפריש תרומות או אז הוא נותן תרומה גדולה, נותן מעשר ראשון, וצריך להסיף עוד מעשר. חלק מהשנים זה מעשר עני, וחלק מהשנים זה מעשר שני. זה בשנה של מעשר שני. מה עושים עם מעשר שני? צריך להעלות את כל הפירות לירושלים, ולאכול את זה בירושלים. אבל אומרת התורה, אם קשה לך לעלות את קרחק ממך המקום, לא תחל שאתו. אתה לא יכול לעלות את כל הפירות האלה לירושלים, מאפשר את התורה לקחת את הפירות ולקחת כסף, ולומר שהקדושת מעשר שני שבפירות יעבור על כסף. בן אדם הלך, פדת המעשר שני על כסף. מהכסף הזה של מעשר שני הוא כביכול גנב, ולקח מחצית השקל משם. או מדמי שביעית. יש הרי איך, כל שבע שנים שנת שמיטה. הפירות קדושים בקדושת שביעית. אדם הלך לקח פירות של שביעית, לא היה לו לחם בבית, לקח כמה תפוחים של שביעית, מכר כדי מזון סעודה, כמה סעודות, מה שמותר, וקיבל כסף תמורת זה. בכסף הזה הוא יכול לקנות לעצמו סעודה. יש מקרים שמותר למכור פירות שביעית כשזה לצורך סעודה וכדומה, לא ניכנס לזה כרגע. הכסף הזה קדוש כעת בקדושת שביעית, והוא לקח מהכסף הזה, גנב כביכול מהכסף של שביעית, נתן מזה מחצית השקל. אז בשני המקרים האחרונים שהוא בעצם לקח כסף שאפשר לפדות אותו כי מעשר שני אתה יכול להגיד אני מחלל את הכסף שהיה עד עכשיו מעשר שני על כסף אחר אז הכסף שעד עכשיו היה מעשר שני כבר יהיה חולין והכסף האחר הוא יהיה קדוש בקדושת מעשר שני אז זה מה שיעשה יאכל כנגדם דהיינו יחלל את המחצית השקל על מטבע אחר ואת המטבע האחר איתו הוא ישת... זאת אומרת ככה, יחלל את המחצית השקל, את המעשר שני, או את השביעית, סליחה, את המעשר שני או את השביעית הוא יחלל על מטבע אחר. מחצית השקל אי אפשר לחלל. המחצית השקל יישאר במטבע שהוא נתן, זאת אומרת ככה, היה לי פה נאמר מטבע של מעשר שני שנתת את זה למחצית השקל? בסדר, תפדה את המעשר שני ממחצית השקל הזה על מטבע אחר, ואז המטבע ההוא שנתת על מחצית השקל יישאר רק מחצית השקל, הוא כבר לא יהיה יותר מעשר שני. וכן אם זה השביעית. היה פה מטבע של שבית שעשית אותו מחצית השקל, תוריד את הקדושת שבית מהמטבע הזה, על ידי שתבדה את זה על כסף אחר, ואז המטבע הזה יישאר רק מחצית השקל. ואז יש לך את המטבעות שפדית, את זה יאכל כנגדם. עם זה תקנה פירות אחרים, ותאכל את זה בתור מעשר שני או בתור שבית. הדין הראשון שלמדנו במשנה, אדם שנתן לחברו מחצית השקל, הוא אומר, תעשה לי טובה. תן את זה בשבילי מחצית השקל בבית המקדש ובסוף במקום לתת את המחצית השקל בשביל חברו לקח את זה לעצמו אז מה הדין? אם הוא עשה את זה אחרי שכבר בבית המקדש הרימו תרומת הלשכה באותו רגע שבבית המקדש הרימו תרומת הלשכה המחצית השקל הזאת שהמשלח נתן בעל המחצית השקל נתן מבחינתו הוא כבר יצא ידי חובה, כי כשנתנו תרומת הלשכה זכו לו לא במחצית השקל הזה גם כן ההקדש. יוצא אם כן, שכשאחר כך, בשלב השני, הגיע השליח, ובטעות הלך ולקח את המחצית השקל הזה ותרם את זה לעצמו, הוא בעצם לקח את הכסף שכבר היה שייך לתרומת הלשכה, כבר היה שייך להקדש. אז לכן הוא פשוט יהיה יחשב מועל. כי הראשון יצא כבר ידי חובת מחצית השקל, והשני נחשב שהוא מעל. השליח נחשב שהוא מעל. אומרת הגמרא, ואנחנו קוראים לפי הנוסחה האחרת שמביא את הקלינחא דתין. ענן תנינן, אדם שלקח כסף. מחצית השקל שחברו נתן, נקרא לזה, יש את חברו, זה שנתן את המחצית השקל, ויש את השליח. זה שלקח את המחצית השקל של חברו ושקל את זה לעצמו. אז ענן תנינן, אדם שהשליח שלקח, את המחצית השקל של חברו ותרם את זה לעצמו, אז אם נתרמה התרומה, אם נתרמה התרומה, אז, זאת אומרת ככה, אם קודם היה תרומת הלשכה ואחרי זה השליח לקח את המחצית השקל הזה של חברו לעצמו, אז השליח מעל. ואם כן, לא צריך להגיע עד כדי כך. שגם נתרמה הלשכה וגם כבר לקחו מהכסף הזה קורבן והקריבו אותה קורבן. מצד שני, ותנא דבי רבי, דבית רבי, זה נאמר, לא רק כמו שבמשנה אמרנו, אדם שלקח במקרה השני כסף של הקדש שלקח מחצית השקל, אנחנו צריכים להגיע לזה שבשביל שהוא יחשב שהוא מעל, גם כבר הפרישו תרומת תרמו תרומת הלשכה וגם כבר הקריבו קורבן. אלא אפילו על המקרה הראשון בבית מדרשו של רבי למדו גם על המקרה הראשון במשנה שאדם, החבר נתן מחצית השקל לשליח והשליח נתן את המחצית שקל הזה לעצמו בשביל שיחשב שהשליח מעל צריך להגיע לזה שכבר לא רק נתרמה הלשכה לפני כן אלא כבר גם הקריבו קורבן מתרומת הלשכה לפני כן, ואחרי זה חברו, ואחרי זה השליח לקח את המחצית שקל לעצמו, רק אז הוא מעל. חידוש. אמר רבי אלעזר, מן תנא, מי התנא של המשנה שלנו, שבמקרה הראשון שהשליח לקח מחצית השקל מחברו, הוא מעל אפילו אם עדיין לא הקריבו קורבן מהתרומה החדשה, מהמחצית שקל החדש. אלא עצם זה שכבר תרמו תרומת הלשכה. כבר חברו זכו, כבר זכו בשקל של חברו והוא נחשב שהוא כבר יצא ידי חובה. ו... וכשהשליח לקח את המחצית השקל הזה ולקח את זה לשקול לעצמו מחצית השקל, אז השליח מעל. מי, מאן תנא אם תרימה התרומה? רבי שמעון היא. לדעתו של רבי שמעון בסוף הפרק הרביעי. מה אומר רבי שמעון? ככה, תנא כמה שם כותבים בתחילת המשנה שבאים הקדש ולוקחים מהכסף של ההקדש סולת בשביל מנחות מהחנוונים. ובינתיים כל הסולת התליעה, התקלקל הולכים לחנוונים, מחזירים לו את כל הסולת, הוא הפסיד. אותו דבר, לקחו יין, והיין החמיץ. אותו דבר, מחזירים לו את כל היין, הוא לא מרוויח כסף. אבל, אם כבר לקחו את הסולת הזאת, והקריבו אותה על גבי המזבח, לקחו את היין, וניסחו על גבי המזבח, אז, כשהמזבח כבר מרצה, אז שילמו לו את הכסף. זאת אומרת שהסוחר שהתעסק עם בית המקדש, היה, היה צריך להיות באמת מוסר נפש לצורך בית המקדש. להרגיש את הזכות הגדולה שיש לו, שהוא זה שנותן את הסולת, הוא זה שנותן את היין לבית המקדש. צריך לה, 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 להרגיש את ה... את, את גודל העניין, כי הוא בעצם צריך פה באיזשהו מקום מסירות נפש לפעמים. כי עד שבית המקדש, המזבח לא מרצה, ולא באמת יצא, את, והקורבן לא התרצה, עדיין הוא לא מקבל את הכסף. כך סוברים תנא קמא. אבל רבי שמעון אומר, אמר רבי שמעון, הוא חולק על תנא קמא, והוא אומר, מיד, כשעושים עושים תרומת הלשכה, היו לוקחים ממנו את הכסף, היה ה... אס... ההוא שסיפק את הסחורה לבית המקדש, הוא היה מיד מקבל את, את, את מעותיו. למה? כהנים הם זריזים, לא חוששים שעד שיקריבו את המנחות, את, את הסולת ואת היין, בינתיים זה יתליע, בינתיים זה יחמיץ. הם זריזים, הם ודאי יעשו את זה מהר, ולא ייתנו לזה להתליע לסולת או ליין להחמיץ. אז גם כאן, כשכתוב שברגע שנתרמה התרומה, אפילו אם לא הקריבו עדיין את הבהמה, כבר נחשב שההקדש זכו בכסף ולא צריך להמתין שיקריבו את הבהמה זה כמו דעתו של רבי שמעון. בסדר גמור. לפי דעתם של תנא קמא, ואדם לקח אה, מטבע שהוא קיבל מחברו ונצרמה התרומה ואחר כך הוא שקל את המטבע הזה בתום מחצית שקל לעצמו הוא לא מעל מהקדש עדיין עד שבא, שיקריבו קורבן על סמך כל השקלים שכבר הגיעו ויקריבו את הקורבן לפי תנא כמה רק אז אם השליח בשלב הבא יבוא ויתרום מחצית השקל שחברו נתן בשבילו שיביא, שיביא את זה לח... חברו ביקש ממנו תעשה בשביל מחצית השקל והוא הולך ולוקח את זה לעצמו אחרי שכבר הקריבו קורבן מהמחצית השקל של השנה הזאת רק אם קבע בקורבן רק אז נחשב שהשליח מעל למדנו במשנה שאם אנחנו קראנו לזה החבר, חברו נתן מחצית השקל לשליח והשליח הלך ושקל את זה לעצמו, לשליח, אז השליח מעל. שואלת הגמרא בקשיא, למה? למה הוא מעל? מה זה משנה מה אומר השליח, המחצית השקל לעצמי או המחצית השקל בשביל חברי? מה זה משנה? מציאות של מי המחצית השקל הזה היה בהתחלה? של החבר. אילו הגונב עולתו של חברו. אם אחד הקדיש קורבן עולה לעצמו, והגיע מישהו, גנב לו את הקורבן עולה והקריב את זה. יכול החבר להגיד לו, תודה רבה, עשית בשבילי את העבודה. שחטו סתם, הוא לא שחט את זה לשם מישהו אחר, שאז הוא פוסל את הקורבן, אלא הוא שחט את זה סתם. שחיטה סתמה, לא לשם בעלים הראשונים מכפרת? ודאי שכן. אז אם כן, אותו דבר גם פה. אני אקדש, נתתי מחצית השקל לשליח? זה שהוא אמר שהוא לוקח את זה לעצמו, זה לא מעלה ולא מוריד. סתם, זה שייך אליי. אז אני נחשב שהוא עשה לי טובה ושקל בשבילי את המחצית השקל. למה אנחנו אומרים שהשליח מעל? תרץ את הגמרא. נכון, אם הוא שוקל את המחצית השקל סתם, אותו שליח, אז זה יהיה בשביל חברו. אבל כאן מדובר, אמר רבי יהודן, תיפטר, תפרש את המשנה שלנו, תפתור את המשנה שלנו, שהשליח נתן מחצית השקל במסוים. הוא מסמן את המחצית השקל, והוא אומר לגזבר, אני מבקש ממך. כשאתה תורם את הלשכה, תתרום את המחצית השקל הזה על שמי. תפריש את זה במיוחד על שמי. מה, מצאנו שעושים דבר כזה? יש דבר כזה? אומרת הגמרא בוודאי. משל בית רבן גמליאל, הוא היה מהדר. שהיה מתכוון, הוא היה דואג שיפרישו את תרומת הלשכה, את המחצית השקל שלו לשמו. ואז באמת, במקרה כזה, אם בן אדם לקח מחצית השקל של מישהו אחר והוא שוקל את זה לשם עצמו, בוודאי שהוא מעל, כי זה כבר לא יהיה לשם חברו. שואלת הגמרא, וחש לומר, עדיין יש לחשוש ולומר, מעל? למה מעילה? אתה יודע, לא לוקחים את כל המחצית השקל, בשביל קורבנות. היה הרבה יותר מחצית השקל ממה שהיו צריכים בשביל קורבנות. היו לוקחים רק חלק מזה לקורבנות. היו לוקחים מתוך הכסף שהיה, ממלאים בתוך שלושה ארגזים, תרומה, ומהתרומה היו קונים, כסף, היו קונים קורבנות. הכסף שבתוך התרומה, אם אדם נהנה ממנו מעל. אבל הכסף שנשאר שערי הלשכה, לא בטוח שמיש, שמועלים בו. יש בזה שתי דעות בעניין הזה. אז אם כן, לפי הדעה שצוברת, שלא מועלים בשיריים, בשערי הלשכה, צריך לחשוש ולומר, שמא בסוף השקל הזה, לשיריים הם נופלים. וכי יש מעילה בשיריים? אולי המחצית השקל הזה שאנחנו מדברים עליו, בסוף, בסופו של דבר בכלל לא יהיה בתרומת הלשכה, אולי הוא יהיה בשערי הלשכה. מי אמר בכלל שיש מעילה בשערי הלשכה? אומרת הגמרא, מי אמר? רבי מאיר אמר. אלא כי רבי מאיר, רבי מאיר אומר, מועלים גם בשיריים. ואז, גם אם הכסף הזה יהיה לשערי הלשכה, בכל זאת יש פה מעילה. עוד היא תיפתר, פתרון נוסף אפשר לתרץ את המשנה. באמת, המשנה שלנו הולכת כמו דעת חכמים, שלא מועלים. אם אדם נהנה משערי הלשכה, הוא לא מעל. רק אם הוא נהנה מתרומת הלשכה הוא מעל, מהכסף שבארגזים, רק אז הוא מעל. אז אם כן, אולי הכסף הזה לא יהיה בארגזים? אולי? הכסף הזה, השליח דואג שהוא כן יהיה בתוך תרומת הלשכה. מדובר פה במסוים שהמחצית השקל הזה מבורר, כמו של בית רבן גמליאל, כמו ביתו של רבן גמליאל שרצו שהמחצית השקל שלהם יהיה בתוך תרומת הלשכה. מה הם היו עושים? פה הגמרא מוסיפה עוד דבר שהם היו עושים. שהיה מתכוון ודוחפו לתוך הקופה. לא רק זה שהוא היה אומר לגזבר, אני מבקש ממך, אתה רואה זה המחצית השקל שלי, תתרום את זה לשמי בשביל שיהיה פה הידור מצווה. אלא, הוא היה דואג גם שהמחצית השקל שלו היא זה שתיכנס לתוך תרומת הלשכה. אותו דבר גם כאן, השליח הזה כיוון שזה ייכנס לתוך תרומת הלשכה, לכן הוא מעל. שואלת הגמרא, מעל? הרי מועל בהקדש זה לא סתם אדם שלקח מהקדש משהו, אלא אדם שנהנה מההקדש הוא נחשב שהוא מעל, מעל בהקדש הכוונה גזל מהקדש, אבל בשביל להיות גזלן מהקדש דווקא אם בן אדם נהנה. נשאלת השאלה, הרי יש כלל, כשאדם מקיים מצווה, אנחנו לא מחשיבים את זה שהוא נהנה. אין לזה הגדרה של הנאה, כי מצוות לאו להיענות ניתנו, מצוות לא ניתנו בשביל הנאה, מצוות ניתנו כדי שאנחנו נקיים את גזרותיו של מלך העולם. שאנחנו העבדים שלו. אז אם כן, מה נהנה אותו שליח שהוא יחשב שהוא מעל בהקדש? אמר רבי אבין, בשם רבנן דתמן, מקווה שאנחנו עדיין זוכרים שיש תלמוד בבלי, אז הוא אומר את זה בשם אותם חכמים של, בו, של התלמוד הבבלי. אתה יודע למה הוא מעל? כי הוא נהנה. מה הוא נהנה? בזה שהוא קיים מצווה? לא. בזה שהוא חסך את הטרדה הזאת, ששליחי בית דין לא ידפקו אצלו בדלת ויגידו לו, עדיין לא נתת מחצית השקל? הוא יגיד, נכון. יגידו לו, מה זה נכון? אנחנו גובים ממך משכון עכשיו. עד שאתה לא נותן מחצית השקל, לא מחזירים לך את המשכון הזה. זה בשבילו כאב ראש לא פשוט. אז הוא חסך את הכאב ראש הזה בזה שהוא אומר, הנה, קחו מחצית השקל. בזה שהוא נותן להם את מחצית השקל של חברו, זה נחשב שהוא נענה ולכן הוא מעל. כיוון שבית דין ראויים למשכן, מכ"א בהדר ממשכנים את כל אלה שלא נתנו מח כמו שנהנה זה נחשב הנאה. טוב, אז אם כן דיברנו לגבי אדם שלקח מחצית השקל מכסף של חברו, דיברנו על אדם שלקח מחצית השקל מכסף של הקדש, עכשיו אנחנו עוברים לשני המקרים הנוספים שלמדנו במשנה, אדם שלקח כסף, מחצית שקל מכסף של מעשר שני, אז אנחנו אומרים שלא חל מחצית השקל, לא חל מחצית השקל. עד שהוא יפדה את הקדושה של המעשר השני על כסף אחר ואז הוא יוכל, אז המחציר השקל שהוא תרם ייחשב לו בתור מחצית השקל. מעשר שני וכולי. מאיפה אנחנו יודעים שאדם לא יכול להקדיש בשביל מחצית השקל כסף שהוא כבר מוקדש למעשר שני? תכתיב לגבי בכור שנולד ולד ראשון לאמו בבהמה טהורה אומרת התורה, אך בכור אשר יבוכר להשם, שיש לו קדושת בכור בבהמה, לא יקדיש איש אותו. אתה לא יכול להקדיש אותו לקורבן אחר עכשיו. הוא כבר קדוש בקדושת בכורה. לומדים מפה, גם לעניין מעשר שני. כל שהוא כבר קודש, אין קדושה חלה, אתה לא יכול עכשיו להקדיש אותו למחצית השקל. טוב, אבל הוא כבר כן נתן מחצית השקל מכסף של מעשר שני, עכשיו יש לך... מחצית השקל של המעשר שני, שנתנו את זה בתום מחצית השקל. כיצד הוא עושה? מה הוא עכשיו, איך הוא מסדר את העניין? מביא סלע של חולין. סלע רגיל מהארנק. ואומר, מאות מעשר שני בכל מקום שהם, אם הם נמצאים אצל הגזבר, בתרומת הלשכה, לא משנה איפה, יהיו מחוללים על סלע זו. אני מחלל את המעשר שני על הסלע הזה. ואז יוצא שמה שנתתי למחצית השקל זה כבר סלע של חולין. אותה סלע, שאני עכשיו של החולין, ש... אותו סלע שעכשיו אני פודה, הוא נתפס לשם מעשר שני. והראשונים, מה שתרמתי, מחצית השקל, שהם היו בהתחלה מעשר שני, אבל עכשיו המטבע הזה ירד ממנו קדושת מעשר שני לסלע שפדיתי בו, אז הוא, הם נעשו שקלים. הם מתקדשים למחצית השקל. זה הפתרון שאפשר לעשות. על מעשר שני, אותו פתרון גם על, על קדושת שביעית. אתה רוצה, אתה לא יכול לתת מחצית השקל ממטבע שהוא כבר קדוש בקדושת שביעית, אז מה אתה עושה? אם כבר הקדשת, אתה לוקח סלע אחר, ואתה פודד את הקדושה שביעית מהמחצית השקל על הסלע הזה, או על, או על מחצית השקל, לא משנה, אתה פודד את הקדושה. על מטבע אחר של חולין, ואז יוצא שהמטבע שעד עכשיו היה לו קדושת שביעית ירד מקדושת שביעית שבו, אז הוא נשאר רק מחצית השקל, ובזה אתה יוצא ידי חורת מחצית השקל, ועד כאן דף ה.